אם רגע לעבור לכנסת, כי כבר איבדנו בגלל הדיון את אחד המאורנים שלנו, חבר הכנסת מוסי רז. בינתיים הוקמה ממשלה. איש האמרת מצטרף אלינו, שלום חבר הכנסת רז. שלום, בוקר טוב. טוב, אז יכול להיות שבעוד כמה שבועות, שבועיים, שלושה, כבר תהיה חבר כנסת בממשלתו של נפתלי בנט. האם אתה מרגיש עם זה בסדר הבוקר? כן, תראי, אני צריך לבחור בין שתי אלטרנטיבות. אחת זה ממשלה של בנט עם לפיד, מרב מיכאלי, ניצן הורוביץ, עיסאווי פריג', תמר זנדברג, לבין בחירות חמישיות, ולכן אני מעדיף את האלטרנטיבה הזו. אגב, ממשלת ימין זה בכלל אלטרנטיבה. שכחת כמה שמות ברשימה הזאת של נתן. זה לא קיים. נפתלי בנט, גדעון סער, אילת שקד. כל מיני כאלה, שכחת אותם. אני זוכר את כולם, ואני זוכר שלצערי מרץ לא קיבלה 61 מנדטים בבחירות. אנחנו עובדים על זה, ואני מקווה שזה יקרה. אבל איפה האג'נדה שלכם בעצם תבוא לידי ביטוי, כשאתם, יש לכם את שרי הבריאות, הגנת הסביבה, גם למפלגת העבודה, יש להם תחבורה, ביטחון פנים, זאת אומרת, זה לא משהו שמכתיב אג'נדות. בטח בממשלה שנפתלי בנט ינסה להראות לבייס הימני שהוא יותר ימין מנתניהו. לא, קודם כל שמעתי אותו אתמול, והוא הסביר שזה ממש לא מה שהוא מנסה להראות, אלא הוא מנסה להראות אחדות. ולנו יש משרדים חשובים, הגנת הסביבה זה היום כמעט הדבר החשוב ביותר, אולי השני אחרי הנושא המדיני. שר לפיתוח אזורי זה דבר חשוב ביותר, אני חושב שאפשר לעשות בו דברים יחד עם הפלסטינים ועם מדינות ערב משמעותיים. למפלגת העבודה יש ביטחון פנים, שזה דבר דרמטי, אנחנו ראינו מה קרה כאן עם המשטרה, קרה בשנים האחרונות, אז אני בהחלט חושב שיש לנו דברים חשובים. ונכון, גם בנט, אני לא מפקפק, הוא ראש הממשלה. השאלה אם יש לי דרך להשיג יותר, והתשובה היא לא, זה מה שאני יכול להשיג. נדמה לי, זה גם מה שהוא יכול להשיג, זו ממשלה של פשרות. חבר הכנסת מוסי רז, שאנחנו תקועים תודעתית הרבה מאוד שנים בנושא המדיני, ואנחנו מחלקים את הסוגיות האלה תמיד לפי שמאל ימין מדיני. אבל אתה צודק בדבר אחד, גם ההגנה בעיניי, זאת אומרת, אני נותן פה איזה מינת פרשנות אם אפשר. גם הגנת הסביבה, שהפכה לאחד הנושאים המרכזיים, גם בעולם, בטח בארצות הברית, כולם מנסים לקדם את הסוגיה הזאת. ישראל זה סוגיה מרכזית. זו סוגיה שהולכת להיות מרכזית גם בישראל. כן, אתה תראה את זה, שוקו. והנושא של ביטחון הפנים זה דרמטי. סוגיה חשובה, אבל היא לא מרכזית. היום יש במשרד לביטחון הפנים שר כושל, הכי כושל שהיה שם מזה 30 שנה, וצריך לשקם את המשטרה, להחזיר את הביטחון. זה פחות כושל מה. זה שר כושל ושתול. שתול. שנועד, הלך להחליש את המשטרה. צריך להחזיק את ההרתעה למשטרת ישראל. אני רוצה לתך קונטרה. שנייה, מוסי, שנייה, אני רק רוצה שתשמע את זה. מכירים, איציק ששו כותב בידיעות אחרונות ואיש ידיעות אחרונות. אני רוצה להגיד לכם מה הוא כתב בטוויטר. אמת, מילים שאני מאוד אהבתי. הוא אומר, דקה לפני שמתחלף פה השלטון, חייב להגיד משהו, הצבעתי כמה פעמים בעשור האחרון כדי שביבי יתחלף. עדיין אשמח לראות ראש ממשלה אחר. ובכל זאת, הדבר הזה שנבנה מול העיניים שלנו, עם חיבורים הזויים, הפרת הבטחות מפורשות לבוחרים, מכל המפלגות בערך, ואפס מחשבה על היום שאחרי, זה מופע מרהיב של צביעות, וקשה לי לא להסכים עם חלק מהדברים האלה. שוקו, אבל זה המצב הפוליטי שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים, גם הוא צודק בהרבה מאוד מהדברים, אי אפשר לטטט את הכל מתחת לשטיח. אבל האלטרנטיבה היא ברורה. עוד בחירות עם ראש ממשלה שלא נבחר כבר 4 פעמים, עוד פעם ממשלת מעבר, שעומד גם תחת כתב אישום, זה החטא הקדמון, וחוסר יכולת של מישהו בליכוד לאתגר אותו. אנחנו נמצאים בסיטואציה בלתי רגילה, כמעט ביזרית. ולכן הפתרון הוא פתרון לא רגיל וכמעט ביזרי, שיש לו גם את הצד הזה, אין מה להגיד. צריך לעשות חשבון של רווח הפסד. יריב, אבל הרבה יותר מזה, הרבה יותר מזה, צריך לקחת בחשבון שיש שם שתי מפלגות שהיו חייבות להפר אחת מההבטחות שלהם. גם אמרו שלא ישבו עם ביבי, גם אמרו שלא ישבו עם הערבים, גם אמרו שלא ילכו לבחירות חמישיות. זה לא הולך יחד. בחירות חמישיות זה המשך המצב הזה, כפי שנאמר קודם, בלי תקציב מדינה, עם המשך ההפקרות במשרד לביטחון פנים, במשטרה ובמקומות אחרים. ואת זה היה חובה למנוע. גם במחיר של הפרת הבטחה, כי גם אם לא היינו הולכים לבחירות חמישיות, אז בנט היה מפר את ההבטחה שלא תהיינה בחירות חמישיות, כך שהוא נתקע במצב שהוא חייב להפר אחת מההבטחות שלו, והוא הלך על פי שיקול של טובת אזרחי המדינה, וזה הדבר הנכון לעשות. אבל אם היינו אומרים לך לפני שנה שאתה תשב בממשלה של בנט וליברמן, היית חושב שירדנו מהפסים?
יכול להיות, אבל אם היית אומרת לי שאני יכול למנוע ממשלה של נתניהו עם בן גביר וסמוטריץ', או אני יכול למנוע בחירות חמישיות שיביאו אותי חזרה למקום הזה, אז הייתי אומר לך שאני אעשה כל דבר, למנוע בחירות חמישיות ולמנוע ממשלה של ממשלת צנעה של נתניהו, בן גביר וסמוטריץ', שאגב, אני לא בטוח שזו אופציה, אבל איך היא תדעי פה, הכל אפשרי, לפחות על הנייר כרגע זה לא אפשרי, לפעמים יש הפתעות. כן. אם באמת לבנט יש איזושהי תוכנית דו-שלבית, להוציא בשלב מאוחר יותר לפועל את החלק השני של התוכנית שלו, והוא להכניס את החרדים לממשלה, זה דבר שאתם יכולים לחיות איתו, או שזה יהיה בהכרח על חשבונכם? לא, אנחנו לא התנגדנו להכנסה של חרדים לממשלה, אנחנו ישבנו עם שס בממשלה ויכולים לשבת איתם, כמובן זה תלוי בקווי היסוד, יש קווי היסוד של הממשלה האלה, הזו, זה קווי היסוד שהחרדים יצטרכו לקבל אותם, עליהם, לא נסכים למחיקה של קווי היסוד והפיכת הממשלה לממשלה חרדית, אבל החרדים אינם פסולים, ישבנו איתם בעבר, אני מאמין שנשב איתם בעתיד, הם אזרחים במדינה הזו כמוני, צריך לשלב אותם, לשלב אותם בשוק התעסוקה, ואפשרי גם לשלב בממשלה, בתנאי שזה לא בא לפגוע, לא בנשים, לא בלהט"בים, ולא בנושא של הכפייה הדתית, לא לגרום להעצמת הכפייה הדתית. מה זאת אומרת, אבל על זה מתבססת כל האידיאולוגיה שלהם. לא, לא רק על זה. שוב, לממשלה הזו יש קווי יסוד. אני לא אומרת את זה לשלילה, אבל למי לסתם למפלגות הדתיות חשובה הדת. כן, זה... לממשלה הזו יהיו קווי יסוד, ואותם הם יצטרכו לקבל. איפה מרץ והחרדים נפגשים? אני לא מצליחה להבין. אוקיי, טוב. מרץ והחרדים עשו דברים יחד בעבר. בקיצור, אתם מוכנים לשבת עם כל אחד, רק לא עם ראש הממשלה נתניהו. אין אידיאולוגיה, אין ערכים, כן, אבל זה היה לפני... לא עם נתניהו, לא. יש אידיאולוגיה, ויש ערכים. כי אני חושבת שאין לזה שום צורה של אידיאולוגיה. זה שהם מוכנים לשבת עם כל אחד, למרות מה שאמר פה רציית צ'אשו לפני רגע, זה דווקא בסדר, הם לא פוסלים אף אחד, יש בזה משהו. לא, אני רוצה לראות איך הם מסכימים על קווי יסוד, שוקו, יש דבר כזה. אבל צריך להגיד מה שנפתלי בנט, נפתלי בנט אמר אתמול. קווי היסוד הם תוצאה של המצב הפוליטי. בואו, השמאל לא פשט רגל כאן. תוצאה של המצב הפוליטי. לא פשט רגל, ואם היה לנו 61 מנדטים, או יחד עם העבודה 61 מנדטים, או יחד עם העבודה במשותפת 61 מנדטים, היו קווי יסוד אחרים, אבל אין לנו. אני מזכיר לכם שיש זכות וטו. ניפרד מחבר הכנסת מוסי רז, תודה רבה לכם.